בטבע, הפרות נמצאות בקבוצות של כ8 עד 20 פרות והעגלים שלהן. העגלים הזכרים עוזבים את הקבוצה בהגעתם לבגרות מינית, וחיים בבידוד או בקבוצות קטנות של עד 3 פרטים. כמובן, יש לציין כי במצבי הקה כמו מחסור במזון או בזמני חום, לעתים נבחין בקבוצות מעורבות של זכרים ונקבות יחד. מחקרים מצאו שההתנהגות הטבעית של פרות לקראת ההמלטה כוללת בידוד עצמי יזום משאר העדר. במחקר שנעשה בשנת 2014, נבדק הצורך במסתור לפני ובעת ההמלטה. הפרות חולקו לשני תאי המלטה מבודדים משני סוגים, אחד חשוף ואחד המוסתר בחלקו. הגרף הבא מתאר את משך השהות הממוצע של הפרות בחלקים השונים של התאים, בכל אחד מסוגי תאי ההמלטה. ציר ה-X מתאר את סוג התא, חשוף או חצי מכוסה, וציר ה-Y מתאר את אחוז הפרות שבחרו להמליט בכל אחד מהאזורים עבור שני סוגי התאים. העמודה השחורה מייצגת את פינת התא, והעמודה האפורה מייצגת את אזור החלון, שמגדיר אזור חשוף בשני התאים. על פי תוצאות המחקר, הפרות ששהו בתא ללא מסתור לא הראו העדפה להמלטה באזור מסוים של השטח, בין אם ליד החלון או בפינה. לעומת זאת, 79% מהפרות ששהו בתא ההמלטה החצי מכוסה, העדיפו להמליט באזור המוסתר. גרף נוסף מתאר את משך השהות בפינת תא ההמלטה בשעות סמוכות להמלטה. ציר ה-X מתאר שעות סביב ההמלטה, כש-0 מתאר את זמן ההמלטה, ציר Y מתאר את זמן השהייה בפינה. הגרף השחור מציג את קבוצת הפרות ששהו בתא ההמלטה החצי מכוסה, והגרף האפור מציג את קבוצת הפרות ששהו בתא ההמלטה החשוף. כפי שניתן לראות, כשעה לפני ההמלטה, קבוצת הפרות ששהו בתא החצי מכוסה העדיפו לשהות בפינה המוסתרת, בעוד פרות מהקבוצה השנייה לא הראו העדפה לשהות בפינה. ניתן להסיק שפרות מעדיפות לבודד ולהסתתר משאר העדר, סביב ההמלטה ובפרט כשעה לפני. פרות חולות ופצועות גם כן נוטות לבודד את עצמן מהעדר. יש בכך יתרונות לפרה עצמה ולעדר כולו, שכן פרט חלש יכול למשוך טורפים, ובנוסף בידוד מונע הפצה של גורם המחלה בין שאר הפרטים הבריאים. באופן טבעי, הפרות הן אלו המחליטות על גודל הקבוצה, והן קובעות את ההיררכיה בתוכה. לעומת זאת, ברפת, הרפתן הוא אחראי על סידור הפרות וחלוקתן לקבוצות, כאשר החלוקה מתבצעת לפי גיל וסטטוס תחלובה. היום יש רפתות בהן פרות לפני המלטה נמצאות בקבוצה וההמלטה נעשית יחד, אך ישנן רפתות בהן הפרות מועברות לתאי המלטה לבידוד. ברפתות אלו אמנם נעשה בידוד של הפרה לקראת ההמלטה, אך זהו בידוד כפוי ולא רצוני. הצורך של הפרה בבידוד מתקיים בזמנים שונים סביב ההמלטה באופן אינדיבידואלי עבור כל פרה. היות והרפתן קובע את הזמן בו יש לבודד את הפרה, מתבצעת הערכה לזמן ההמלטה, והפרה יכולה למצוא עצמה מבודדת למשך זמן שאינו תואם את מה שהייתה בוחרת בעצמה. הפתרון, לשלב אזורי בידוד שיאפשרו התנהגות טבעית. על פי מעקבים, וגם על פי מחקרים שונים שאת חלקם הצגנו בסרטון, ידוע כי לפרה יש צורך מולד להתבודד לקראת המלטה או במצבים נוספים, ולכן עלינו לספק צורך זה כאשר אנו מחזיקים אותה עם פרות נוספות ברפת. מעבר להעדפת הפרות, ישנה חשיבות לבידוד גם עבור הרפתן. התבודדות מסמלת לרפתן שהגיע זמן ההמלטה, ובנוסף, פרה מתבודדת שאינה ערה יכולה להדליק נורה אדומה בקשר למצבה הבריאותי או הנפשי.
ככל שבעלי החיים שאנחנו עובדים איתם יהיו רגועים ונינוחים יותר, ונדע להעריך את מצבם, יהיה לנו נעים ויותר פשוט לעבוד איתם.